לאחר מרתון של כ-20 פגישות כאן בגבעת הקפיטול עם חברי קונגרס מכל הצדדים, אני קובע בצורה ברורה שממשלת ישראל, ממשלת בנט, לא יכולה להסתתר מאחורי הממשל האמריקני. אם אתם לא רוצים לבנות כמו שצריך ביהודה ושומרון ורוצים לגרזן ולקצץ יחידות דיור, תגידו שזה אתם. אל תתחבאו מאחורי הממשל האמריקני, כי כאן בקפיטול יש תמיכה אדירה גם במדינת ישראל וגם ביהודה ושומרון, וגם אלה שלא תומכים, כולל המפלגה הדמוקרטית, רבים מהם חוששים מאוד מלחזור לימים של המתיחות שאפיינה את היחסים בין מדינת ישראל לארצות הברית וההפך בתקופה של אובמה. זו טראומה בשבילם. וכשאני מדבר איתם, חלקם מסכימים איתי שחובה לבנות ביהודה ושומרון, בארץ התנ"ך, בלב המולדת, וגם אלה שלא מסכימים רוצים לברוח מהימים של אובמה, של העימות. ולכן אני אומר מכאן, מוושינגטון, לממשלת ישראל, אל תנסו להסתתר מאחורי האמריקנים, זה אתם. הכדור מעולם לא היה כאן בוושינגטון, הוא תמיד היה בירושלים, לחצים תמיד היו ותמיד יהיו. זה נכון שממשל ביידן עוין לישראל, אגב, יותר מיהודה ושומרון עם באיום האיראני, וגם ביהודה ושומרון, אבל בכוחות, אם הממשלה רוצה לפעול, היא יכולה לעמוד בלחץ, והיא גם יכולה להפעיל את האנשים מכאן שיתחצו עליהם בחזרה. הכדור נמצא בירושלים, אנחנו, בעזרת השם, נבנה את יהודה ושומרון עם הממשלה או בלעדיה, עם הממשלה שתחליף אותה בעזרת השם. הממשלה הזו מחויבת גם לנו שלא בחרנו בה, והממשלה הזו לא יכולה להסתתר יותר מאחורי האמריקנים. אנחנו יודעים שזה אתם, וגם כאן בגבעת הקפיטול יודעים שהסיפור הוא מה שקורה בירושלים ולא בוושינגטון. הכדור נמצא רק בירושלים.